תראו בכל דבר, בכל דבר ועניין, שיש עניין של תורה, האדם עייף, אין לו כוח, אני לא יכול לזוז, אני מרוסק, אני שבור, אני מחוק, אני יחוק, אל תשאל מה הוא לא אומר. קראו לו לומד את החברים, יגיד בוא, יש חבר'ה, יש בירות, יש דחקות, יש מתקות, תראה תוך שנייה הוא למטה. איך יכול להיות? סיפרתי לכם פעם, אספר לכם עוד פעם, יש פה פנים חדשות, תמיד זה סיפור שתמיד שספר אותו אני צוחק. זה משהו שלא נתפס. אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, שהתחיל את הפעילות של הפרדס כץ, אז אתם יודעים איך זה התחיל, כל ישיבת אור דוד וכל זה התחיל מתהילים בליל שבת. הוא בכלל רצה לגור בבני ברק ולא מצא דירה בבני ברק, בסוף הוא מצא דירה בפרדס כץ, שבזמנו פרדס כץ זה היה כמו ארלם. אז הוא הלך לגור בפרדס כץ. אז הוא בליל שבת יורד מהבית להתפלל, חוזר, הוא לא מכיר, הוא מכיר בני ברק, הוא לא יודע, אז הוא רואה מלא חבר'ה מהשנים, יושבים על הברזלים, וזה עבריינים של פרדס כץ, הם שוגעים בכל הראש. אז הוא מסתכל עליהם, אומר להם, שבת שלום? אומר להם, שבת שלום. אז הוא אומר להם, מה דעתכם שאני עלי הביתה אחרי האוכל, אני ארד לבית כנסת ונעשה שיעור קטן, תבואו? הוא לא כן, חשב שהם צוחקים עליו. בא לבית הכנסת, וואלה באו, שלוש ארבע. שב איתם, קרא איתם תהילים, אמר להם קצת עוד מוסר, שבוע הבא באו שמונה. וככה נפתחה ישיבת אור דוד, מהקטעים האלה. אחר כך זה היה תהילים בליל שבת, והיה באים, אני הייתי ילד, מגיע לשם, בליל שבת היינו הולכים ברגל, הליכה של איזה 40-50 דקות להגיע לשם מהבית של ההורים שלי, קוראים איתם תהילים. היה מביא מלא עוגות ומלא שתייה, ומלא אנשים היו באים, קוראים את כל התהילים, כל שבת. קיצר ככה זה התפתח, והוא פתח שיעורים בימי חול, והיו באים מאוד צעירים ומתחזקים, השתבח שם עולם. טוב, שבת אחת, הוא עובר בדרך, והוא רואה איזה נהג מונית, יוצא מהמונית. אז הוא אומר לו, ליד החבר'ה שם, שאיתו מלווים אותו הביתה, הוא אומר לו, תראה, אנחנו יש לנו אחרי זה, זה, תהילים ודברי תורה, וזה אולי תבוא. אז הוא אומר, איפה, אני באתי מנסיעות, אני נהג מונית, אני שפוך, אני הולך ליפול על המיטה, אין מצב. טוב, שיהיה לך זמן תבוא. הלך הביתה. יום ראשון, אחד מהחבר'ה שהיו עם אחי, פוגש את אחי, אומר לו, הרב, אם אני מספר לך משהו, אומר לו, אתה בוכה מצחוק, אומר לו, מה קרה? הוא אומר, אתה זוכר את ההוא שאמר לך שאין לו כוח, שהוא מרוסק, שהוא מטוגן, שהוא מבושל, שהוא לא יכול לזוז? מה הוא כן? אמר לו, אתה יודע מה קרה לו? אמר לו, מה קרה? הוא אומר, חברים שלו, צלצלו אליו, אמרו לו, דודי, מה קורה, יא אחוי? הבנת? אמר בבית, אתה משוגע? אנחנו באילת, יש פה חבר'ה, בנות, בירות, קטעים, אתה חייב להגיע. אותה יעז לנסוע לאילת, זה היה איזה 6 שעות. בן אדם נוסע, עד אילת, 6 שעות, מגיע לשם, לא דובים ולא יער. התקשרו אליו מהבית, עבדו עליו, הם גרים לידו. הוא נסע עד אילת, וחזר. שמתם לב, זה אותו אחד שלפני דקה לבית כנסת, לא יכול להגיע ברגל שזה 4, זה 10 צעדים, והוא נסע עד אילת. הייתם מה זה כוח של יצרה?